שם הוא התערבותה של הממשלה ברשות השופטת. ואנחנו מארחים כאן את דוקטור מנואל נבון, מומחה לאירופה וליחסים בינלאומיים, המרכז הבינתחומי הרצליה, אוניברסיטת תל אביב. הדמוקרטיה הולכת ונעלמת בפולין? גוססת אולי? יש כיוון שהוא מדאיג ללא ספק, זאת אומרת ההחלטה הזאת של הממשלה שאושרה בעצם על ידי הפרלמנט, גם על ידי בית התחתון והעליון, הסנאט, זה עדיין לא סופי לגמרי, משום שהנשיא עצמו צריך לאשר את החוק והוא עדיין יכול לפסול אותו. הסיכויים נמוכים, למרות שיש לחץ עליו, יש את ההפגנות כדי שהוא באמת יטיל את הווטו שלו נגד החוק, אבל הכיוון מאוד ברור, זאת אומרת, זה לא רק דרך אגב מערכת המשפט, זה גם התקשורת הממשלתית שהפכה פחות או יותר לכלי של תעמולה, וכאן בעצם המטרה של החוק זה לא רק שרק הפוליטיקאים ימנו את השופטים, אלא גם יוכלו לפטר אותם. קרה משהו שהביא אותם להחלטה הזאת? מה שקרה זה שאותה מפלגה של המשפט והצדק שנבחרה לפני שנתיים, היא מפלגה פופוליסטית, די קיצוני, צריך לומר שאנשי מפתחים כל מיני תיאוריות קונספירציה, כולל דרך אגב הנשיא הפולני לשעבר שמת לפני כמה שנים בתאונה אווירית, אז מאשימים שהרוסים הרגו אותו, זה סוג של אנשים שמנהלים היום את פולין, כן? תמיד רואים אויבים מבחוץ ומבפנים, וזה חלק מהמגמה הזאת. בוא ונראה אחד שהפך למעשה את פולין למשי, המנוע המרכזי לך ולנסה, איך הוא מתבטא בנושא הזה של מה שקורה כעת בפולין, בוא ונשמע אותו. Нашему поколению удалось в ситуации неправдоподобной выпроводить Польшу на вольность и осадить ее на трёхподеле власти. То есть наиважнейшая вещь, яка нам ще удала. Ктоколвек хоче закрутить найважніше звичайство, ви, перед усе, молоді, не можете йому на то дозволити. Щоб ніхто не мав вантливості, що я, мимо своєго стану, завжди буду з вами. Навіть якщо вас мені арештують. Лех ולנסה לוקח אותנו יותר מ-25 שנה אחורה. פולין רק הפכה לדמוקרטיה וכבר מנסים שזה יפסיק. תן לנו קצת רקע על המדינה הזו. אז זה מעניין, כי לש ולזה, כשהוא הוביל את המרד נגד הקומוניסטים, נגד ברית המועצות, הוא גייס, מה הוא גייס? את התמיכה של הכנסייה הקתולית. זאת אומרת, זה בכל זאת היה מהפכה אבל שמרנית, והאפיפיור תמך בהם, האפיפיור שהוא בעצמו היה פולני, כמובן קתולי. זאת אומרת שזה לא איזושהי מרד אנטי-קומוניסטי ליברל ומשהו כזה, בכל זאת זה השמרן. אבל הכיוון של היום זה משהו אחר. אפילו לש ולסה עצמו מתנגד למהלך הזה. וזה שהוא דיבר, הוא התבטא נגד המהלך, זה אומר הרבה, שבעצם נכון שמצד אחד אותה מפלגה שמכנה את עצמה של המשפט ושל הצדק קיבלה רוב, זה נכון, אבל היא חושבת שזה שאתה קיבלת רוב אתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה ולשנות את כללי המשחק, וזה לא הולך ככה. עכשיו, בנוסף, פולין מן הסתם היא גם חברה באיחוד האירופאי. עכשיו, כמובן שכמדינה ריבונית יכולה לעשות מה שהיא רוצה, אבל היא חברה בארגון. ושם יש כללים אחרים. ושם יש כללים, אז אתה לא יכול ליהנות מכל העולמות. וצופים שהם יתקיפו אותם עכשיו? אז היום יש אמירות, אז זהו, יש אמירות מאוד חריפות. קודם כל מנשיא המועצה האירופאית, שהוא בעצמו פולני, דונלד טראסק, והוא מותח ביקורת מאוד קשה. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שיש סעיף במה שנקרא אמנת ליסבון, שזה פחות או יותר החוקה האירופאית, למרות שזה לא בדיוק חוקה, כן. סעיף 7, שאומר שאפשר בעצם להפעיל סנקציות נגד מדינה שבעצם מפרה את כללי המשחק של האיחוד האירופאי ופוגעת בדמוקרטיה. פה יש פגיעה בדמוקרטיה. כדי להפעיל את הסעיף הזה, הסנקציות זה יכול למשל להיות לקחת מפולין את זכות ההצבעה שלה במועצה האירופאית, או להטיל עליה סנקציות כלכליות. אבל צריך פה אחד. ופה, למי יש בן ברית לפולנים? לממשלה מסוג דומה בהונגריה. אורבן. כן. שאומר, אני אטיל וטו ולכן לא יהיה. לכן קשה לחשוב על סנקציות ממשיות, משום שיש לפולין אר וריח בתוך האיחוד האירופי, כן. וזה היום הכבש השחור השני בתוך האיחוד. אבל אם הישועה לא תבוא משם, יכול להיות שהיא תבוא מכיוונו דווקא של העם בפולין?
יכול להיות, אנחנו רואים את ההפגנות, אנחנו רואים את לש ולזה, אנחנו רואים את גם את האמירות של אותו נשיא של המועצה האירופית שהוא בעצמו פולני. יכול להיות מצד שני, הלחץ הזה, שגם מבפנים וגם מבחוץ, הממשלה הפולנית משתמשת בזה כדי להגיד, אתם רואים, האויבים מבפנים ומבחוץ, אנחנו צריכים להתאחד בדיוק מה שאורבן עושה בהונגריה. תמיד לסמן אויב מבחוץ ובבפנים, לכן הלחץ הזה, גם מהרחוב וגם מבחוץ, יכול להיות לו גם אפקט של בומרנג. ורק נסיים עם החבר מהצד השני של העולם, טראמפ, איך הוא מגיב? אז אני חושב שהאמירות שלו כשהוא ביקר בפולין לפני שעה בשבועיים, לפני שבועיים בערך, זה רק עודד את התופעה הזאת, משום שבמקום להעביר מסר מאוד ברור ולהגיד ארצות הברית היא המנהיג של העולם החופשי ואי אפשר להשלים עם תופעות כאלו, הוא שיבח אותם. עכשיו יכול להיות שהוא אפילו לא יודע, כי אנחנו יודעים מה המומחיות שלו במכרות כפולות מאוד בנושאים בינלאומיים, אבל זה היה עוד דוגמה של אמירה בלתי אחראית, כפי שלפני שהוא היה נשיא, הוא גם אמר שמי צריך את נאטו בכלל, ואז היועצים שלו הסבירו לו, לא, נאטו זה מאוד חשוב. בסדר, זה חשוב, אז אותו דבר. יש פליטות פה מדי פעם, קורה. או כל יום. או כל יום. כל יום, כן. אז עד שאולי ידיחו אותו, אני לא יודע, אבל אין ספק שהאמירה הזאת הייתה עוד אמירה בלתי אחראית, שרק חיזקה את הקיצונים ואת ההזויים בפולין. תודה רבה, דוקטור נבון, תודה רבה, דוקטור קול.